רוצה לחזור לעבודתו בישראל. הוא השיג את מטרתו, והוא עושה. נכון. ללא סוף מטרת המטרה. נכון, ללא ספק מטרה, ולקשר גם לאסטרטגיה של המלחמה, היא מאוד מאוד משפיעה פה, אבל לא רק זה, כן, ב-2011 אף אחד לא חשב שהמטרה הוזכר, אבל המלחמה... מה הייתה המטרה? אתה בטוח שמישהו הגדיר את המטרה שלו? לא, לא, מה? כן, כאילו, אפשר זה חלק מזה, כן? כאילו, השאלה אם המטרה הוגדרה בצורה ברורה או לא, אבל ברור שאפשר איתם כל מיני דברים. זה לא מטרה. אבל בוא נגיד שאני מאמין, אין לי כדי לדוגמה בשלוף, אבל אני מאמין שיש נכון שלהם הגדלת מטרה מאוד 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 ברורה, והם עדיין אחד לאחד לפני שמציאו. אוקיי, אז עכשיו באמת לקחת... זה כל זה היה פתיח של השיחה. משפט שאני רוצה להתחיל איתו, ואנחנו לא יודעים מגילת המים, אבל זה לא היה עדיין. מה זה אומר? יש לנו דברים בחיים שהם כל כך שקופים, שאנחנו לא שמים לב אליהם, כמו אוויר, כן? כי בכלל לא טריוויאלי לדעת שיש דבר כזה אוויר, לדעת לא טריוויאלי לדעת שיש דבר כזה כמו מים. עוד דוגמה אחרת שהייתה לי לפני לא מזמן, שדיברתי עם חבר על מצוות ביהדות, ואמרתי לו שאני הרבה יותר אוהב אסתטיקה נוצרית מאשר אסתטיקה יהודית, סתם נראה אסתטית, לא אומר את זה, והוא אמר, ליהדות אין בכלל אסתטיקה. וזו אמרה שאומרת שלא מבין מה זה אסתטיקה, אבל אומר שתמיד יש אסתטיקה, גם יש את הכיסא הזה שהשקיעו בו אפס, נניח שהשקיעו בו אפס מחשבות באיך הוא מוצר, הוא נשען על התרבות, הוא נשען על תפיסות שלנו של יופי, ותפיסות של מוצר ועל כלכלה. יש לו אסתטיקה כלשהי, זה פעם לא יכול להיות מסע יותר. אותו דבר נכון לגבי התרבות שלנו, כן, הצורת התארגנות שלנו, המבנה שלנו, הדינמיקות החברתיות שלנו. תמיד, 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 בכל קבוצה של אנשים יש תרבות. בכל מבנה, בכל התארגנות, יש את ה-DNA שלה, של איך היא, מה התרבות שלה, מה המבנה שלה, מה הנרטיב שלה, מה הצורת עבודה שלה, מה הדינמיקה של כוח, איך מקבלים החלטות. בין אם זה מוגדר במפורש ובין אם לא, זה קיים שם, כן? והטענה שלי, שבשביל שאנחנו נצליח לבנות תנועות שעובדות לאורך זמן, ושנצליח לפתח לאורך זמן, אנחנו חייבים להגדיר כמה שיותר, כמובן שאי אפשר להגדיר הכל, יש דברים שהם דינמיקה שהם אי אפשר לשים אותם במילים, אבל כמה שיותר דברים נצליח לקחת מהתחום של זה לא מדובר, התחום של החוסן לב הזה מדובר, ככה בין כל בחירה כזאת, בחירה מודעת, בחרנו את זה כי זה מסתמך על הרציונל הזה ועל החלטות. יש יותר סיכוי שנצליח לבנות תנועה שמצליחה להחזיק לאורך יותר זמן. כן. אז בעצם הדבר הזה נראה לי לראשונים שזיהה את זה שניסח את זה ממש טוב, זה היה ג'ו פרימן ב-1970, אקטיביסטית בתנועה של פמיניסטיות, ובעצם היה, זה מאמר מאוד מפורסם, היה דרך כזה בתנועה של שמאל רדיקלי בתנועה של פמיניזם, שבעצם היו לא מעט ארגונים, ועד היום יש לא מעט ארגונים כאלה שאומרים, לנו אין מבנה, אנחנו ארגון ההיררכי. כן? אנחנו אין פה רוצים לדחות את כל ההיררכיה הרעילה וכל ברכה לי המילה, פטריארכיה, ולכן אנחנו מבוזרים ואין מנהיגים ואין קבלת החלטות של זה, כל מה אנחנו עושים, כל אחד יכולים לעבוד ביחד. ומה שג'ו פרימן אומרת, במאמר הזה, זה בעצם אין דבר כזה שאין מבנה. אין דבר כזה חוסר מבנה. תמיד, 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 בכל דינמיקה של אנשים, שתתנו להם לעבוד ביחד, ייווצר מבנה בעצמו, ובדרך כלל המבנה הזה, גם אפשרותם יצירה שהיא כוללת להיררכיה, בפועל נוצרת מערכת בלתי רשמית של כוח והשפעה. האנשים היותר דומיננטיים יקחו צעד קדימה ויצליחו לגרור כוחות לאנשים, והאנשים הפחות דומיננטיים, או שהם פשוט יצטרכו לעקוב אחרי האנשים הדומיננטיים, או שהם פשוט יהיו מתוסכלים שמשנו אותם והם ילכו ויעזבו. והיעדר מבנה פורמלי לא מבטא היררכיה, רק מסתיר אותה. אז בעצם, אגב, אני באתי מלפני שהייתי גם שנים כיוון, הייתי בארגון כמו מעברת בהכחדה, שהוא גם ארגון כזה שחלק מהעקרונות שלו זה הובן בצורה לא טובה בארץ. איפה מייקל? איפה מייקל? חלק מהעקרונות שלו היה אנחנו לא היררכיים, ובפועל הייתה שם הרבה מאוד היררכיה, ולא היה אפשר לדבר על זה, והיו אנשים ששלטו למה הכסף הולך, ולמה בזמנים פעילים, וכל מיני דברים כאלה, ובסופו של דבר
הם קיבלו החלטות לבד, ואם רצו לקבל החלטה אחרת לא היה איך. אקסל זה היה ארגון בינלאומי. נכון, אני מדבר... זה לא היה כאילו משהו כזה לוקאלי של אנשים שגרים ביפו כמו מייקל או זה. כן. משהו בינלאומי. לגמרי, אבל גם האקסר, אני עוד מדבר יותר כזה, אני רק אגיד מילה על אקסר וזה, זה לא רוצה על אקסר ספציפית, היו הרבה דברים טובים במדע של אקסר, היו הרבה דברים לא טובים, כן? כי בעצם גם אקסר הגלובלי, לדעתי, גם אקסר הגלובלי, אני רק אגיד שנייה, Extinction Rebellion, אקסר, אומרת בהכחדה, זה היה תנועת אקלים בינלאומית שהתחילה ב-2018 בלונדון, במטרה לעשות מחאה על ממשלות העולם שלא עושות מספיק נגד משבר אקלים. מותר לי להוסיף, במרחב פתוח, אני להוסיף. את אקסר, את ההצלחות הראשונות של מרי אזרחי, לא הרגיל, העבירו לנו החבר'ה של אקסר. היינו עושים בתקופת בלפור פגישות וכל מיני חורשות ויערות ולא יודעת מה. הדברים מעבירים לנו סדנה 2-3 ואז בסוף כולנו נקשרנו עם הצינורות מסביב לכל הכנסת בכמה או מסביב, פעם אחת זה המשרד האוצר, פעם אחת זה הכנסת, אבל זה היה, הם אלה הראשונים שבעצם העבירו סדנאות כאלה לדעתי בארץ של אז משנה כיוון יצא מתוך אקסר, כן? אנחנו באמת משנים. לא, בקטע שגם אנחנו כאילו עושים הכשרות כי זה היה ב-DNA של אקסר, או לא נמצאים את זה בעצמנו ואנחנו ירשנו את זה מהתרבות שבאים אחרת, אבל כן, כשהקמנו משנים כיוון עשינו חושבים מאוד גדול על מה עבד טוב ומה לא עבד טוב, ומה איזה דברים כאילו כדאי לשנות ואיזה דברים אנחנו רוצים לשים כאן על השולחן כדי לבחור בהם ולא לנסות לעשות העתק הדבק ממשהו שעבד במקום אחר בעולם. ואחד הדברים שבאמת חשבנו אחרי התייעצות עם הרבה אנשים זה שהמבנה צריך להיות הרבה יותר מוגדר והרבה יותר דגש על פיתוח מנהיגות ומנהלים קבלת החלטות ודברים כאלה שגם כביכול המעניין בהכחדה באנגליה היה תורה מאוד גדולה של איך מקבלים החלטות שלא יושמה בפועל כי גם היה מאוד קשה ליישם אותם בפועל בתנועת מתנדבים. אני אסגור פה את הצד, אפשר לדבר עוד הרבה, אבל אני, כן, אני ממשיך אז הפואנטה שהמבנה שלנו, המבנה שבו אנחנו נתארגן באופן, אי אפשר לחמוק בזה שישפיע על איך נתנהג. בכל 4 אנשים שחותרים, אם תשימו אותם בשורה, תשימו אותם במעגל, זה מה שיקבע, אם יעשו אותו דבר בדיוק כל אחד מהם, אבל הדינמיקה ביניהם ואיך הם מוכנים אחד ביחד בשני, יקבע אם יסתגרו במקום או יתקדמו קדימה. כן, ולכן, לשים דגש על מה המבנה של התנועה, איך אנחנו מקבלים החלטות, מה החלוקת אחריות, מה החלוקת מנדטים, הדברים האלה, מאוד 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 ישפיע על כמה התנועה שלנו תצליח. והשאלה בעצם זה איזה מבנה מאפשר לתנועות להצליח. כן, כמובן שמבנה לבד לא יגרום לתנועות להצליח, וכמובן שיש תנועות עם מבנים על הפנים ומאוד מאוד היררכיים ומאוד מאוד סטודנטיים שיכולים להצליח, זה לא אומר שזה בלתי אפשרי, אבל בפילוסופיה שלנו משנים כיוון, מבנה טוב יכול לאפשר לתנועות להצליח יותר מאשר מבנה שחונק מתנדבים או איכות המתנדבים ודברים כאלה, והשאלה היא בעצם איך אנחנו בונים את המבנה הזה ואיזה מבנה אנחנו רוצים לבנות משפחים. אני אגיד שזה מאוד מאוד קשה לדבר על זה עם אקטיביסטים אחרים בארץ, כי רוב האנשים, אפילו יש אלרגיה לחשוב בכלל על מבנה ועל... חבל אפילו בכנס שלנו מדברים על המילה אסטרטגיה, שגם עליה יש לי כל מיני יחסים מורכבים עם המילה הזאת, אבל בגדול, הייתי בלא מעט דיונים שבהם פשוט לא היה ברור מראש מה מטרת הדיון, לא היה ברור מי מנהל את הדיון, לא היה ברור מראש איך מקבלים החלטה, ופשוט בפועל מה שהיה זה מי שצריך יותר חזק. ובכלל להעלות את השאלה הזאת של רגע, בואו שנייה נחליט מי מנהל את הדיון, בואו נחליט שנייה את המתודה שבה אנחנו מקבלים את ההחלטה, בואו נחליט שנייה, כאילו אי אפשר בכלל לדמיין את הרבה מאוד משהו בארץ. אז בעצם אני אומר, איזה מבנה מאפשר לתנועה להצליח, והטענה שלי היא שזה לא מבנה של חברה עסקית. כן? חברה עסקית, שנגיד תקחו את גוגל, שיש לה עובדים שמגיעים כל יום למשרד ומקבלים שכר,
ויש איזו היררכיה שיש מנהל, ויש אנשים שאם לא יקשיבו למנהל הם יפטרו. זה מודל מאוד מאוד גרוע לאמת את מאוד, ש-99 אנשים בהם לא מקבלים שכר והם מתנדבים והם יכולים לעזוב בכל רגע, ובעצם הדגשים, אני יכול לאמת הרבה דברים בתרבות ארגונית, אבל הדגשים שהייתי שם בתור מנהל בחברה ארגונית או בצבא למשל, והם מנסים לקחת את זה ולהעתיק את זה למודל מאוד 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 שונה של מחאת המונים, של אנשים שמתנדבים, של אנשים שהם הרבה פחות מחויבים, שעושים את זה בזמן הפרטי שלהם ולא המקצוענות שלהם. יש כל כך הרבה דברים שצריכים להשתנות מאשר אחד לשני, והבעיה היא שהרבה מאוד אנשים שהיום מובילים במחאה, לדעתי, זה שהם יוצאי צבא, או היו הייטקיסטים, או היו כל מיני דברים, ומנסים להכיל אותם עקרונות על איך אני עכשיו מנהל אנשים שמקבלים שכר, ולהשפיע עליהם על איך אני מנהל תנועת מחאה, שכמעט אף אחד לא מקבל. אז בעצם ארגון כלשהו, שאמרתי קודם על חוסר מבנה ולהתנגד להיררכיה, ויש כל מיני קולות כאלה גם בתוך המחאה וכל מיני קולות אחרות, ונראה לי והשאלה שהרבה פעמים שואלים זה האם אנחנו היררכיה, כן? ואז זה שם את משהו בינארי כזה של האם אנחנו ארגון היררכי כמו צה"ל, או האם אנחנו ארגון כזה סופר לא היררכי, וגם כתבנו מחאת בלפור, לדעתי זו דוגמה מעולה להרבה התארגנויות שונות, כל אחד מביא את המסר שלו והפקודות, ואין איזה במה מרכזית אחת של כזה מישהו כמו חטיבת אנשים כזה קובע את הנרטיב והרבה מסרים שונים, אז יש איזה מין דיכוטומיה כזאת בין משהו מאוד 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 היררכי לבין משהו מאוד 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 מבוזר, ושאין שם תהליך שכל אחד עושה מה שבא לו בגדול. אני חושבת, שנייה אפשר, ב-2011 המחאה לא הצליחה כי היו קודקודים, וכשהכוח בשלטון קלט אותם, הם פשוט פיזרו את המחאה. ומה שקורה היום, יש כל כך הרבה ארגונים, יש כל כך הרבה צבעים, כמו שאמרת, כל אחד בא עם צבע, עם רעיון, והדינמיקה היא זו שמשמרת את המחאה כל כך הרבה שנים. כי אין קודקוד, אין מישהו לתפוס, ומנסים על שקמה, אבל שקמה היא לא ראש ארגון, יש עוד... אלה ארגונים, אבל ארגון. השאלה היא אבל עם ביזור של ארגונים זה משהו חיובי, אני לא בטוח. כל ארגון יש לו את האג'נדה שלו, מושך לכיוון שונה, אבל אולי אני דווקא שהארגונים כן ישתפו פעולה אולי סדנה אחרת, אבל... זה בחדר של שי. יש כל מיני שיתופי פעולה כאלה ואחרים, יש כל מיני, אבל אין אחד, אין הכרזה אחת. יש כל מיני ארגונים שאומרים, יש הפגנה בירושלים, לא סגורים על המטרות אפילו, מה קורה? כן, זה מאוד מאוד קשה לשתף פעולה. יש כל כך הרבה הפגנות. הוא בוכה את מה שכואב לו יותר, לא כן, זה כמו, לא יודע, סרבנות צבאית. יש ארגונים בכלל שהם נגד. שאתה מעלה את הרעיון הזה, שהם יקטלו אותך, יזרקו אותך מהארגון, כן? תעלי את זה בבנות אלטרנטיבה, יהרגו אותך שם. אולי גם באחים לנשק, לא יודע. בארגונים אחרים זה משהו נורא טריוויאלי, כן? זה כאילו מובן שזה אחד הפתרונות למובן. אבל יש פה בעיה של... ברור, כן. אז אני הולך גם לדבר... אולי גם יותר קל לשלטון להתמודד, של ביזור כזה, יש את העבודות, יש יותר... אין לו ראש לרדת עליו. אני שנייה... אני רוצה להתייחס לזה, כי אני רוצה שמגיע כל הרעיונות המרכזיים במצגת, ואז אולי כאילו נתבזר יותר לדיון חופשי, אבל בגדול יש יתרונות בארגון מאוד מאוד היררכי, ויש יתרונות בארגון מאוד מאוד מסודר, ובעצם יש חסרונות לכל אחד. כאילו כמו שאמרת, אם שיש מחאה שיש לו ראש מאוד מובהק, ואז אפילו במשטרים יותר אפלים מאיתנו מתנגשים בו, והיו לא מעט מקומות בעולם שזה נעשה, אז הנה, אני מחאה הולכת בדיוק. ומצד שני... מה שהרג דרך אגב רק לתקן בעובדות, מה שהרג במחאה של דפני ליף זה לא היה רק קודקודים. אני לא יודע. מה שהרג את זה פסקת גלעד שליט. כן, מאוד יכול להיות. אני לא מספיק מכיר את זה. היא הייתה מתוכננת, השאלה בשביל לפחות, מי שלא יודע. זה לא, אני לא מכיר, כאילו, אין לי טענה ספציפית לגבי המחאה. המחאה זה יכול להיות הרבה גורמים ובנסיבות, ואנשים יכולים לפרש את זה בצורה שונה. זה לא ספק, מקצועיות שלי, כי כנראה אני חשבה לזה. אחד הכלים
הכי טריוויאליים שקרו כמה פעמים להראות מחאות, זה להגיד, אוקיי, אתם צודקים, בואו נקים ועדה. בדיוק. ועדת... אנחנו... גם עשו כמה דברים, לראש המחאה לגמרי לא הספיק. כן, בסדר. שעוקב אחרי החקיקה, אבל המחאה... כן, נמשיך. אז יש יתרונות וחסרונות שהגענו לכם, ויש יתרונות לביזור הזה, כמו שאמרנו, כבר איזשהו ביזור, שדיברו למחאה להפסיק, זה נצטרך נפל גם לכם אחר. יש יתרונות לזה וזה, ויש גם חיסרון, כמו שאמרנו, שיתוף פעולה, ובואו נקשר שיתוף פעולה של אנשים, יש תפיסה שונה, מה קורה בשינוי שלנו, איך אנחנו גורמים, מביאים לניצחון, מה צריך לעשות כדי לנצח, מתרגמים, מסרים, כל מיני דברים. אז נראה לי שהשאלה הנכונה זה במקום האם אנחנו ערכים, אלא השאלה שיותר גדולה לשאול זה עד כמה אנחנו ערכים. ובעצם זה לא שאו אנחנו צבא או אנחנו מחרמים, אלא יש איזשהו ספקטרום כזה שאפשר להיות על רצפים כלשהם בספקטרום, ואנחנו לבחור באופן מכוון איפה אנחנו על הספקטרום הזה. ואולי עכשיו נתן לנו להיות בבעתם המבוזרים, ואולי עכשיו אנחנו בתקופה שהמחאה יותר דועכת ואנחנו רוצים להיות יותר היררכיים. אז נניח שבקחו את הארגונים גם של גנדי וגם של מרטין לותר קינג, הם היו יותר על הספקטרום ההיררכי, כי באמת היה הנהגה, היו מובילים, והיה מאוד ברור שגנדי מוביל למחאה. אם ניקח ארגון כמו ויקיפדיה, למשל, אז ויקיפדיה זה ארגון מדהים, שכמות המתנדבים והאנשים שעובדו שם, זה מטורף כאילו שיש כל כך הרבה ידע מאוחסן במקום אחד, אם היינו מנסים לעשות משהו כזה לאנשים בשכר, לא היינו מצליחים, זה כמויות עצומות של אורחים במידע ומומחיות שונות, זה בלתי אפשרי, ועדיין מצליחים הרבה מאוד אנשים להתארגן למען מטרה משותפת. אבל גם שם יש מאבקים. ברור. כן. ברור, גם שם במושלם יש מאבקים, אבל... כולת מצד אחד ואבי אופן. ברור, בסדר, אבל אני לא מדבר עכשיו להקבל אותו דבר פוליטי, אני לא מדבר להקבל אותו דבר פוליטי, אלא בתור זה שיש גוף ידע, שיש שם גם הסבר מאוד מעמיק על האטום המימן ועל האפקטים הקוונטיים שקורים בו, וגם הסבר מאוד מעמיק על המהפכה הצרפתית, והסבר מאוד מעמיק על ההיסטוריה של... על הוועידות לצורך העניין, סתם. כן, יש כל כך הרבה דברים שונים במקום אחד, זה כאילו, לפני שזה היה קורה, אז הייתי יכול להיות סקפטי לגבי אם זה אפשרי בכלל, ומה שאפשר לזה לקרות, זה שזה מבוזר, זה שיש המון אנשים, אבל זה לא מבוזר לחלוטין, לא כל אחד יכול לבוא ולכתוב מה שבא לו, אלא יש סט כלשהו של עקרונות של מה אני צריך לעשות כדי לערוך בוויקיפדיה, ויש סט כלשהו של מנגנון שכדי לקבל עריכה בוויקיפדיה מה אני צריך לעשות ואיזה רגיל זה צריך לעשות, ועם איזשהם סט של עקרונות מאוד מינימליים וקהילה מאוד מאוד גדולה של מתנדבים שעוקבים אחרי העקרונות האלה אפשר לעשות משהו מאוד מאוד מאוד. זו דוגמה למשהו שהוא כזה. לא לגמרי, הוא לא היררכי בכלל, והוא לא לגמרי מבוזר, כי יש עדיין סט של עקרונות שמלווה אותו. ודוגמה אחרת, כוח לעובדים, שנעם שם שי כהן. שי כהן. אז בעצם ארגוני עובדים זה דוגמה למין משהו כן מבוזר, הוא דורש הרבה מאוד עובדים שצריכים את ההסכמה שלהם, זה לא משהו היררכי, אבל זה כן יותר נוטה לכיוון הדברים ההיררכיים, וכן יש אנשים שמובילים את זה, ויש כמו דבר הרבה מכללות קלאסיות דוגמאות בהיסטוריה, על איך מנהלים הרבה עובדים. מה שאנחנו שואפים אליו, ובעצם אמרנו את זה בארגון בשם מומנטום, זה המודל העברי, כלומר איפשהו באמצע בין הספקטרום הזה, בתמונה חמודה של אור וזברה. ובעצם אנחנו רוצים לקחת את כל היתרונות של ההיררכיה בגלל חסרונות, וכל היתרונות של הביזור בגלל חסרונות, ולעשות משהו שהוא כמה שיותר אידיאלי לתנועות מחאה עמודיות, ויש פה כמה דוגמאות לארגונים שכאילו שואפים להיות לדבר הזה, וביחד קצת וויטבור, המחאה שהייתה בסרביה, שמאוד מאוד ימציאו את המודל הזה, והרבה מאוד מצוין שעובדות מהר. סאנרייז זה תנועת אקלים בארצות הברית, שהיא גם חלק מהארגונים מומנטום, וביחד בלקט מטר, שהם תנועת מחאה שכבר יש עוד שנים, והם היה גם דיון מאוד גדול לגילים ידיר, שהם מונתנים אותו. והשאלה היא בעצם, איך בונים מודל היברידי, וכבר נסעתי פה את התשובה ללוח, והתשובה היא DNA ברור מראש. זה הדבר המרכזי ביותר שאנחנו רוצים לדעת. מה זה אומר?
אמרתי בהתחלה, לכל ארגון יש DNA, ובין אם נשים אותו במפורש ובין אם לא, ותנועות היברידיות מוצלחות מגדירות ממש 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 טוב מה ה-DNA שלהן, ובעצם מייצרות איזשהו סנדבוקס, איזשהו ארגז חול כזה, שמאוד ברור מהם הגבולות של הארגז הזה. אם אני פעיל בתנועה, יש לי את הגבולות האלה של הארגז החול, של מה אני מותר לי להגיד ומה אסור לי להגיד, איזה פעולות אני יכול לעשות ואיזה פעולות אני לא יכול לעשות, איך מקבלים החלטות, אם אני רוצה להטמיע משהו בארגון, מה אני צריך לעשות. אבל בתוך הגבולות האלה, אז זה פתוח ליוזמות של המתנדבים, כן? אז ויקיפדיה זה דוגמה מעולה לסנדבוקס כזה, כן? כל עוד אני מקשיב לכללים של ויקיפדיה, ל-DNA של ויקיפדיה, אני יכול לעשות מה שבא לי. אם אני מפר את זה ויוצא מהסנדבוקס, אז אני לא יכול לעשות. כן? אז זה בגדול העיקרון המרכזי שמוביל את תנועת ה-DNA. ככה, תיאורטית, יכולים, נניח עכשיו מגיעים עוד 2,000 אנשים, או 20,000 איש, או 100,000 איש, ורוצים להצטרף לתנועה, ומראה אין בעיה, פשוט זה ה-DNA, תצפו בסרטון הזה או תקראו את הסרטונים הזה, כל עוד אתם מקשיבים לזה, ואתם יכולים את הדברים האלה, אתם חלק מאיתם. כן? וזה תיאורטי, כמובן שמעשית מאוד קשה לגרום לזה לקרות, יש הרבה מאוד גורמים שיכולים להכשיל את זה, אבל אם אנחנו מצליחים לשאוף לדבר הזה, אנחנו לא מסתמכים על מנהיג, אנחנו לא מסתמכים על איזה תהליך קבלת החלטות מאוד מצומצם, אנחנו לא מסתמכים, מחכים להחלטה של בן אדם 1 או 2 או 3, או איזה מנגנון מאוד מסוים ומורכב, וכל עוד הוא לא אומר אז לא קורה כלום, אלא אנחנו בעצם פותחים את זה לכל מי שרוצה להצטרף, בהנחה ואתה חלק מהמקשיב לנו. זה קצת לפני שנמשיך. כן, אני אתן דוגמאות עכשיו לדוגמה איך יכול להיראות DNA. אני אגיד כמובן שזה לא מתאים לכל צורה של התארגנות, כן? התארגנות של כוח של ארגוני עובדים כנראה לא היה צריך שם משהו היררכי, ויכול להיות שבתקופות מסוימות כשנגיד מחאות לוחות יותר, אז צריך גם יותר היררכיה ויותר כזה להגביל אנשים. ויש תקופות שבהם יש יותר גל של אנשים שרוצים להצטרף, וצריך יותר להיות פחות היררכיים ולאפשר לבנות לקרוא בשטח כמה שיותר. כן, וכמובן אני מדבר פה, כאילו הבאת פה קודם את העניין של שיתופי פעולה בין ארגונים, אני עכשיו מדבר כרגע איך אני מקים ארגון התארגנות כלשהו. אפשר לדבר הרבה על שיתופי פעולה בין ארגונים, פחות כמו המומחיות שלי ויש את הרבה תמידים, אבל אני מדבר ספציפית על איך אנחנו בונים תנועה, או מה העקרונות שבהם אנחנו בונים תנועה שבה יכולה לפעול לכך באורך עבודה בעולמית. אוקיי, אז ממה בנוי DNA של תנועות שמצליחות להחזיק הרבה זמן, לדעתי. אז שני אלמנטים מרכזיים. אחד, זה תיאוריית שינוי באסטרטגיה. זה גם מתייחס, סליחה, אני יצאתי, זה גם מתייחס למה שאמרת, שכאילו עכשיו זה רלוונטי, זה צבר כוח שהיה רלוונטי, וזה דרך, אז גם איך קמים משם, או זה רק כאילו מההתחלה? אני מדבר בגדול, הכותרת של ההרצאה זה איך אני עושה תנועות שמחזיקות זה משנים. גם אם יש להם כאילו... כן, אז מה שאני אומר, דיברתי על זה שאולי בתקופות שיש להם פחות ירידה, אז צריך יותר להישאר למובילים, וצריך יותר להשקיע בפעילות מחויבים, ואז יותר להגביל פעילים הצטרפות פעילים באיזושהי עשייה הזה, ויש תקופות שבהן פתאום כזה גל מחאות של שבועיים בירושלים בלי הפסקה, ואז מלא אנשים רוצים לבוא ולעשות חולצה ולעשות שיבוש כלשהו, אז כזה סבבה, קחו חולצה ותעשו את זה, וצריך עכשיו כל המנגנון לעשות, אבל בגדול, כזה, עדיין בכל הדברים האלה יש לנו DNA, בכל מקרה נראה תקופות משתנים כיוון, אנחנו מגדירים את זה בצורה לא אלימה, אם מישהו יבוא ויכה או שוטר, או את משה מירון, או כל דבר אחר, אז אנחנו נגיד, אתה לא חלק מהתנועה, כזה, אבל כל עוד הוא מקשיב לקומנדיישן, אבל הוא רשימה של ה-10 כיוון, וכל עוד זה דברים, וזה מחשב כאלה תהליכים שלנו, וזה אסטרטגיה, וכל הדברים האלה, אז זה יכול להיות. קצת לי נורא כזאת מעל הראש. כן. אתה מדבר על ארגונים, וגם אני, חושב ארגון, חופשי, יש אנשים רבים במה שאנחנו קוראים המחאה, לא יודע, נושא שבת, שוטטים בקפלן, לצורך העניין, או בירושלים, או לא משהו, שהוא לא חלק מהסיפור. נכון. אני פתאום ירד הסמון, אתה מדבר על ארגונים, רבים, הם פה, יש להם אולי הרבה חולצות בארון, כי לוקחים בדוכנים וקונים ותורמים,
אבל הם לא חלק מהארגון. נכון. כן, וגם האידיאל שלי זה היה שהייתה תנועת מחאה גדולה. אוטבור, כזה שכולם לא כן, בדיוק, כן. גם אוטבור לא כולם מזדהו עם אוטבור, כן, אבל עדיין זה היה התנועה המובילה, והיה זה, כן. זה היה איזה רגע, גלים השחורים. כוח קפלן, גלים השחורים, כן, אני אדבר עוד שנייה על מה אני חושב שהם עשו טוב ומה עשו לא טוב לדעתי. אבל בגדול, כן, זה מאוד יכול להיות. זאת אומרת, יש את הקבוצה שמנהלת ויש את האנשים שלו. לא, יש היום, אם תסתכל על המצב, כל הפגנה, הפעילות של הרואים בשטח, יש כל מיני ארגונים שפועלים, אתה תראה כל מיני אנשים בחולצות מסוימות של חלק מארגון, שאני אומר חלק מארגון, המשמעה... יש לי קבוצה ובכלל... לא, רגע, אני רוצה לחדד, אתה צודק, זה לא חולצה, זה חלק מארגון. חלק מארגון זה למשל, אצלנו יש לנו פגישה שבועית כל שבוע, ויש משימות ויש החלטות ויש זה, סתם דוגמה, בסדר? יש קבוצה קבועה של אנשים שזה, לא יודע, יש להם תפקידים, יש ועדה כזאת, וצוות כזה וצוות אחר. נכון, אבל זה בישראל, אני לא יודע איך זה... כן, רוב האנשים הם מפגינים חופשיים. כן, מוכרים חופשיים. נכון, אז בעצם, לדעתי, שמחאה גם להרוויחה מאוד, אם היה... אם היינו דיקטטורה. לא היינו דיקטטורה, אם היה תנועה, אם היה באמת אנשים הולכים לארגון, והיה לא משתים, והיה קפיטול מגוני כל התחלטות, לא היה דיקטטורה. זה היה ניסיון נצחי של כל הזמן לייצר שיתופי פעולה, אפרופו השבועיים בירושלים, זה היה מבוסס על סמכות בין 60 או 70 בשביל שיגיעו לכולם בירושלים. כן, לגמרי. כן, אני לא אין לו את הפעולה, זה נכון שבאמת הרבה מאוד אנשים לא מרגישים, הם פשוט מפגיעים חופשיים, רדיקליים חופשיים. כן, יש הפגנה אני מגיע, לא מגיע, אף אחד לא רואה אותי, אף אחד לא יודע אם אני מגיע או לא, אני לא מרגיש חלק מקהילה כלשהי, אני לא מרגיש שיש לי say בהאם תהיה הפגנה, מה הנושא שיש להפגנה או איזה פעולות נעשה, אני פשוט כאילו פיון כזה שיכול להגיע או לא להגיע, כן? לא יודעי אמר את זה למטה בפתיח, או שי או לא זוכרת מי, אז לא משנה. שאנשים הולכים להפגנות, כי זה נותן להם להרגיש טוב, הם מרגישים טוב עם עצמם. לא, פה ההפגנה היא לארגון, על איך לעשות ארגונים. לא, בסדר, אבל אני חושבת עם זה שכמעט הרבה מאוד אנשים לא שייכים לארגון, הם פשוט באים כי זה עושה להם טוב. אני חושב שהאשמה פה היא לא על האנשים שלא שייכים לארגון, אלא שאנחנו לא הצלחנו לבנות תנועות שמצליחות לקלוט אנשים. אם אני רוצה להצטרף עכשיו, נניח לחזית הפעולה, אני סתם זורק, אני אישית מכיר עוד מאוד טוב, אני לא יודע איך, לא יודע איך להצטרף להם. חוץ מאולי אני מכיר אישית עכשיו אנשים, ואז אני יכול לעזור. אבל אם אני לא הייתי מכיר יש להם, הפעם יש להם זה, יש להם וואטסאפ, יש להם הכל, כאילו אפשר... אני אצטרף לזה וואטסאפ, אני חלק מהארגון. אם אין לך וואטסאפ? לא, אני נגיד הצטרפתי לקבוצת וואטסאפ. הוא מקבל עדכונים פעם בשבוע. מה זה להצטרף לארגון? אני מרגיש שעשינו תזוזה חופשית מדי בין תנועה וארגון, זה לא אותו דבר, וגם אני מרגיש שהאידיאל שאתה מתאר, אני לא בטוח שכמעט בכל המצבים, לא לפחות חצי מהאנשים הם מצטרפים שאין להם שאיפה להשפיע, ואין להם, וכאילו, אני לא בטוח שזה ניתן למנוע. לא, גם זה, אני לא אומר שהאידיאל הוא... אבל היינו רוצים להגיע הרבה יותר עמוק. כן, היינו רוצים שבתנועה, לפחות אנשים שיש להם יכולת שמתעורר להם הצורך להשפיע, יש להם איזשהו מושג איך לגשת ולהשפיע. כרגע זה ממש לא מצב, זה אני מסכים, אבל כאילו, עברנו גם ארגון, גם תנועה וגם חופשיים, כאילו... יש שם איזה... בגלל אני חושב שמגיעים תנועות ולא במניעים של ארגון, כי ארגון זה בדרך כלל מצומצם של אנשים, וכן יש פה תנועה במובן יותר רחב שאני רוצה המוני אנשים שלושים בקבוצות שלי ובקשים חלק ולגדול כשאתה אומר להיות חלק, כאילו, משמעותי של יכולת השפעה, אם אתה רוצה לייצר תנועה, בקהילות תמיד אומרים שיש את ה1% 2% שהם מובילים, ואם מצטרפים אליהם 15% שהם פעילים, אז כבר יש כאילו אחרי זה גל של סחר. אז אנחנו מדברים על השנייה. אני נראה לי רוצה כן להמשיך טיפה להתקדם ואז נמשיך את הדיון, כי פשוט הרבה מהדברים שאתם אומרים אני הולך לדבר עליהם, אז ואז אולי יהיה דיון יותר פורט יותר. אז הטענה שלי, אם אנחנו רוצים בתנועות כאלה, אז אנחנו צריכים DNA מובהק, וב-DNA זה שתי מרכיבים מרכזיים. אחד זה מה אתה אומר של אסטרטגיה,
עוד טענה שלמדתי את החומרים האלה במומנטום, אז בפרט שהם אמרו פעם אחרי פעם, ש-99% מהוויכוחים האקטיביסטיים קורה כי הם לא מסכימים על תיאוריה השינוי. לא מסכימים על מה? תיאוריית השינוי. תיאוריית השינוי זה בעצם אומר, אני מאמין שיקרה שינוי, השינוי הזה והזה, על ידי זה שאני אעשה ככה, כי ככה. כלומר, אני מאמין שהממשלה תתחלף, אם יצאו מספיק אנשים, כי זה שיצאו אנשים זה יגרום לקולגולציה בדעות ציבוריות, ושינוי בדעת קהל בסופו של דבר יגרום ליציבות יותר. כן, זו דוגמה לתיאוריית שינוי אחת מיני רבות. דיברו בהתחלה כל מיני תיאוריות שינוי, כן, ולא מצליחות, כי זה גורם לאנשים להרגיש טוב, ואז המטרה היא לגרום לאנשים. אין תיאוריית שינוי אחת נכונה, בגלל זה יש לנו תיאוריה, ואנשים שלי יכולים להתווכח על מה התיאוריה שלנו נכונה, אבל מאוד מאוד חשוב שיהיה עוד של אנשים שמסכימים על התיאוריה שינוי כדי שיוכלו לפעול ביחד, וברגע שאנחנו לא יודעים האם הדבר הנכון לעשות זה להביא לכמה שיותר אנשים בהפגנה, או האם הדבר הנכון זה נגיד להביא לכמה שיותר שינוי בדעת קהל ציבורית, ויש לנו את הוויכוח הזה בינינו, ויש מתח בין שתי המטרות האלה, ומראש לא הגדרנו למה אנחנו עושים את ההפגנה בכלל, אז יהיה הרבה מאוד ויכוחים. כן, אבל אם מראש אני מגדיר, זאת תיאוריית השינוי שלי, אני רוצה לגרום לזה וככה, כי אני מאמין שזה יגרום לזה וזה יגרום לנו לניצחון, וזה מובן וזה על השולחן, אז עכשיו פעילים שמצטרפים לתנועה, יכולים להגיד, מגניב, אני מאמין לזה, אז אני אהיה חלק מכם, או לא, אני לא חושב שאתם טועים. אני חושב שאתם טועים. אז סבבה, יש כל מיני דברים אחרים, בכל מקום אחר. עצם זה שאני שם בראש מה הדרך שאני חושב, מה האסטרטגיה שלי, מה הדרך שאני חושב שתגרום לניצחון, שם את זה מובהק בראש של השולחן, מונע ממני הרבה ויכוחים עתידיים. אז זה דבר אחד. ודבר השני שעליו אני הולך לדבר רוב, זה אפשר להסביר. זה משהו שמאוד חסר בהרבה המחאה בארץ, שאין אסטרטגיה, ואומרים מראש, אין לנו אסטרטגיה, לכן בואו נצא הרבה, וכנראה הממשלה תיבהל ותיפול שכולנו יצאנו עם שלטים בשבת. זה המציאות שכרגע... אני חושב שלהרבה ארגונים יש איזושהי אסטרטגיה שאפשר לטעון עם אפקטיביות פחות. זה פחות נושא ההרצאה שלי, והולכים הרבה לדבר על זה, דיברו על זה בזה הקודם, אבל יש כל מאוד כאלה שנראה את זה פה. אני מנסה להגיד, ברגע שקיבלנו אסטרטגיה משותפת שהסכמנו עליה, אז איך אנחנו פועלים ביחד. כן, אבל אחת מהדרכים כדי לפעול ביחד ולבנות מאוד שמצטרפות הרבה אנשים, זה מראש להגדיר, כאילו נגיד ככה משנים כיוון, אנחנו משנים אסטרטגיה מפעם לפעם, משנים עכשיו איזה קמפיין, מה המיקוד שלנו, איזה פעולות אנחנו עושים. אבל תיאוריית השינוי שלנו, אנחנו רוצים לגרום לפולריזציה על ידי פעולות ישירות ועל ידי שיבושים, וככה לשנות דעת קהל, את זה כאילו אנחנו עובדים בכוח הכשרה שלנו. וכל פעיל שמצטרף לתנועה יודע שהמטרה של השיבוש היא לא עצם השיבוש עצמו, אלא המטרה שלו זה להצליח לגרום לשינוי בדעת קהל, ואם אנחנו עושים שיבושים שיוצרים דעת קהל שלילית, אז זה לא טוב. כולנו מסכימים על זה מראש, ואם הם לא מסכימים על זה, הם לא חלק. וזה חוסך הרבה מאוד. והדבר השני, חוץ מהאסטרטגיה, זה עניין של מבנה ותרבות. אז אנחנו כל מיני דברים. אז א' זה בעצם מה הסימן במעורבות והאחריות שלנו בתוך תנועה, איך אני יכול להיות אחראי, מה השלבים שאני עובר כדי לקחת יותר ויותר אחריות ומנהיגות בתנועה. אני אפרט את כל אחד מהם יותר בהתחלה, אני לא בסוף. הגדרת מבנה העבודה והצוותים, כלומר, אני מצטרף לתנועה, איזה דברים שונים אפשר לעשות לתנועה, איזה צוותים שונים מהם מורכבת לתנועה, מה התפקיד של כל צוות, כל הדברים האלה. מגוני קבלת החלטות ברורים, אנחנו רוצים לקבל החלטה, או בתור צוות או בתור תנועה, איך מתקבלת החלטה הזאת, האם זה באמת מישהו אחד שתתיישב במחליט וכל המקובים אחריו, האם זה כבר צעקות שמתקבלת חזק, ושאם יש לנו מנגנון כזה מראש שהסכמנו עליו, שזה המהלך שצריך לקרות כדי נגיד לשנות קמפיין, כדי לבחור איזה פעולה עושים. ורביעי שהזכרתי קצת חשוב זה ההכשרות. כלומר, הרי יש לי DNA, איך אני גורם לכך שהפעילים שלי ידעו מה DNA. אוקיי, אז אני עכשיו אלך להרחבה לכל אחד מהדברים האלה. הדבר הראשון זה בעצם איך האחריות והמנהיגות שלי מבוזרת בתוך התנועה. אז דבר אחד, יש שתי מודלים שאפשר לדבר עליהם. אני המצאתי איתם בשמעת לא חושבים בשום מקום באקדמיה, אבל אפשר לחשוב על דבר אחד שזה איזשהו מודל אבוקדו כזה, שיש איזה גלים מצומצם עם 3, 4, 10, 20 לפני הפעילים, שאנשים שקובעים הולכת להיות הפגנה מוטש בדבר הזה והזה, אלה יהיו הדוברים, זה מה שאנחנו נעשה אחר כך, ואז פשוט המון אנשים שפשוט מגיעים לשם, אין להם שום say
ומי מדברים על הבמה, מה יהיה ההחלטות, מה תהיה האסטרטגיה במהלך השרים, הם פשוט מחויבות מאוד נמוכה, כל מה שהם עושים זה מגיעים במצע שאנחנו מדברים הביתה, ויש כאילו איזשהו פער מאוד גדול בין אם אני בהתחייבות מאוד נמוכה, או שאני מחויבות מאוד מאוד נמוכה. אין פה משהו הדרגתי שלא ברור לי גם אם אני רוצה להיות חלק מזה, איך אני מגיע להיות מאוד כזה. אז אני יכול לחשוב על המון ארגונים במחאה שקודם ככה, לא יודע אם חושב. אני לא אגיד שבא. אבל מבחינתי, כשאנחנו מדברים על תנועות של המונים שרוצות לקלוט את אנשים, השאיפה היא בעצם שאנחנו נהיה במעגלים הולכים וגדלים של מעורבות. כן, מודל בצד כזה, מודל שכבות. אבל עדיין בתנועות יהיו את האנשים שמחויבים הרבה יותר מאשר הפעילים במצב הזה, כן? לצורך העניין במשנים כיוון, יש שתי אנשים שעובדים בשכר ועוד שתי אנשים שבמודל, 5 אנשים, היה לפעמים של ההובלה, שמקדישים לפחות יומיים 3 בשבוע מהרשת להם וזה, רוב הפעילים לא מסוגלים לעשות את זה, וזה בסדר, זה בסדר שיש מאוד מחויבות שלנו, אבל אנחנו מאוד משתדלים שזה לא יהיה או שאתה מאוד משקיע או שאתה משקיע בכלל, אלא שכן יהיה אפשרות לפעול יותר ויותר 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 ויותר, וככל שתקבל יותר, שתקבל יותר ויותר אחריות, ויותר ויותר מנדט, ויותר ויותר אוטונומיה במה אתה עושה, ושזה לא יהיה כפתור. אז זה דבר אחד איך התנועה נראית, ברמת, איך גורמים לזה לקרות ברמת הפעיל, ויש קונספט באורגנייזינג שקוראים לו סולם מעורבות. כלומר, כשאני מצטרף לתנועה, איך אני נהיה, מה האופציה שלי בכלל כדי להשתלב בתנועה? איך נראה המסלול הזה של השתלבות בתנועה? אצל הרבה מאוד תנועות זה פשוט חבר מביא חבר כזה, ואז אנשים מכירים ולאט כותבים לתחום העוררים, אבל אין הגדרה ברורה של איפה אני נמצא על איזה סולם, או מה אני צריך לעשות כדי להתקדם בסולם הזה אם אני רוצה. ומאוד מאוד חשוב לדעתי זה להגדיר מראש בעצם מה הרמות האלה בסולם. כן, למשל, ברמה הנמוכה זה אחד מישהו שכתוקב מרחוק, בפייסבוק, בטוויטר, בוואטסאפ, ואז מגיע לפעילות שטח, זה רמה יותר גבוהה, ואז מגיע לפעילות שטח יותר מפושות מניח, מפושים, זה רמה יותר גבוהה. בדוגמה, זה לא אחד של ג'וין, זה יכול להיות. זה כאילו הפריטה של הבצד. כן, בדיוק. אבל ברמת האינדיבידואל ולא ברמת התנועה, כן? כאילו ברמת התנועה אני רוצה לראות שיש לי, ככל שיש לי יותר מחויבות, יש לי יותר מספר מתנועים, או הפוך, ככל שיש לי מחויבות יותר נמוכה. ברמת המחויבות משפיעה על המוביל, אם זה אבוקדו. כן. יש את המוביל, אם יש לו אותו מוכרחים לפקדים, כן. ונניח אצלנו יש עבודת הצוותים, ואנשים יכולים להיות תומכים בצוות, אבל שהם לא מחויבים בצוות, או חברים בצוות, או כן מחויבים, ואנחנו מובילים בצוות. ובעצם מאוד ברור לנו להבין מראש מה הצעדים בסולם שישתלב יותר. ועוד דבר מרכזי פה, זה האם אנחנו בתור תנועה... צוות מאוד בנפרד, קשור לצוותים אחרים? קשור לצוותים אחרים, אבל יש כל צוות טוב. היום לא נגיע לדבר. ודבר מרכזי שגורם לתנועת המצליח, זה האם אנחנו מצליחים להגדיל את מעגל המובילים והמנהיגים שלנו. אם הקמנו תנועה 5 אנשים, ואחרי 2 של פעילות, אנחנו אותם 5 אנשים שמובילים, ולא יצטרפו עוד אנשים חדשים למעגל ההובלה, אז התנועה הזאת תקרוס ברגע שהמובילים יקרסו. או שהמשטר יגייס אותם, או יעלים אותם, או שפשוט נשחק. ותנועות מצליחות זה תנועות שמרגישות בתור ערך את העניין הזה של פיקוח מנהיגות. זה דבר טוב שאנחנו רוצים לעודד אנשים לעשות אותו, וזה יכול להיות מאתגר גם בתור מובילי תנועות, להעביר את הצלת המכונות לעצמם לאנשים אחרים, שאנחנו לא יכולים לצליחים עליהם. לי שזה מאוד מאתגר, אני יודע שאני בלי זה קשה, לעודד אנשים אחרים להתנהגות. אבל אני מודע לזה שזה קשה לי, אבל אני מנסה לאתגר את זה. אני יודע שהרבה מאוד, יש לנו לא מעט אנשים שהצטרפו במהלך התנועה לתפקידו הובלה יותר ויותר, ואנחנו היינו רוצים עוד יותר. אז אני אוהב את ההגדרה של מספר של גנץ, בתמונה שלו, אז הוא מומחה לאורגנייזינג, הוא ניהל את הקמפיין של אובמה.
הוא ניהל את הקמפיין של אובמה, של ב-2008 ו-2012, זה היה קמפיין מתנדבים הראשון בארצות הברית, זה משהו שהוא עשרות מאוד אפקטיביים. יש לו מין תיאוריה של מה אורגנייזינג, מאוד מאוד ספציפי כזה, של איך לעשות דברים. והוא מגדיר מנהיגות, ומנהיגות פירושה לקחת את האחריות ליצור תנאים שאפשרו לאחרים לעשות ממך משהו טוב. כלומר, מנהיגות זה לא מישהו שבעצמו מקבל החלטות, והוא זה שלוקח את האחריות ממנהיגים אחרים, אלא המטרה שלי זה ליצור את המרחב שבו כולם יכולים לעשות. אז דיברתי על בעצם על המנהיגות של הסולם המנהיגות, רגע, שאלות על זה לפני שנעבור לסדר. אז הנושא הבא זה בעצם מה המבנה? מה השאלה, כן? האם פשוט יש צוות אחד של אנשים שמחליטים, או שתי צוותים, או שלוש? או האם אני מראש קובע באיזה צוותים יש, מה תחומי האחריות שלהם, מה המנדט של כל צוות, מה הדינמיקה בין הצוותים השונים בהקשרים הצוותים. והפואנטה פה של הרבה מאוד תנועות, לדעתי מה שהופך מאוד מוצלחת, זה שאבני הבניין של תנועות הם לא אנשים בודדים, אלא צוותים. כלומר, אם אני מסתכל על תמונה בתור איזה מבנה שאני בונה מלגו או מקוביות, אז כל קובייה זה לא אדם, אלא צוות. והשאיפה שלנו, גם ראינו את זה הרבה פעמים, שברגע שיש תחום אחריות שאדם אחד לוקח אותו, זה יתמסמס נורא מהר. אבל בעצם חלק זה שיש כזה צוות, זה דבר בקשים. אבל בשבוע, הגיעו על זה, זה גורם לאנשים להירתם הרבה יותר למשימה, ובעצם יש, אני לא אדבר על זה בהרחבה, אבל אם אתם רוצים לקרוא את זה שורה על 16 conditions, זה בעצם במחקר אקדמי, על מה גורם לצוותים להיות מוצלחים, ובעצם יש כל מיני תנאים שיכולים להועיל לצוות להצליח במשימה שלו, ויש תנאים שיכולים להקשות עליו. אז אחד מהדברים האלה, נגיד, במוקדם, אני חושב על הצעה שלי, אז אנחנו משנים כיוון, כל פעם שאנחנו מקבלים צוות חדש, אנחנו עושים מפגש שלם, שרק מדבר על מה מטרת הצוות, מה חלוקת תפקידים בצוות, מה נגיד הזמני פגישות שלנו, מה תהליך קבלת החלטות בצוות, ואנחנו בעצם בונים ביחד את הצוות, ובמפגש שלנו לא מדברים על מה אנחנו עושים, אבל איך אנחנו עובדים ביחד. באמת מחקרים מראים שצוותים שמגדירים לראש איך הם עובדים, מצליחים יותר מצוותים שלא עושים. אז זה דוגמה למשהו שאם לא היינו עושים את זה, אז פשוט היו דינמיקות כאלה, היו דרכי קבלת החלטות, היו חלוקת תפקידים, אבל הם פשוט היו קוראים בלי שדיברנו עליהם, ועל אנשים היותר כריזמטיים היו לוקחים יותר כוח, היו מקבלים יותר כוח, מבלי שהסכמנו. יש גודל של צוות אופטימלי? בין 3 ל-10 אנשים. כן. לא מגיע מחקר בזה. מעל 10 אנשים כדי לפצל. עוד דבר שגם אמרתי אותו לא מעט, אני מזכיר אותו שוב במילה, מה המנגנוני קבלת החלטות שלנו. גם ברמה של צוותים, איך אני יכול לצוות לקבל החלטה, זה בעיה שלי, ויש כל מיני דרכים שבהם אנחנו יכולים להגדיר מראש, איך אנחנו מנהלים דיון, איך אנחנו עושים את הסבל, איך אנחנו עושים להתפתח אחד לשני, איך אנחנו מגדילים בזמן את הדיון מראש, ומה המתודה שבו אנחנו בסופו של דבר מקבלים את ההחלטה, האם זה קונצנזוס, האם זה שכולם מסכימו על משהו, האם זה הסכמה, האם זה שאנשים לא יקבלו, האם זה הצבעה, למה נגיד לפני המתודה שאנשים לא זה אגרוף ל5, כלומר לא רק מצביע אם כן או לא, אלא כמה מכאילו אחד זה 0 זה ממש מתנגד, 5 זה ממש בעד, ו4 זה מתנגד, ואז סוכנים ורואים מתוך כמה הצעות, איזה הצעה להכי הרבה, ואם יש הצעות שקיבלו התנגדות, אז האם אפשר לשנות את ההצעה הזאת ככה שתסתיר את התנגדות לאנשים. בואי ניקח את ההצעה הזאת, נקרא מה לחדש. הייתי פעם גם בגלל הסיפה שאתה מדבר על צוות, אני מדבר על צוות להחלטה עם פעולה טקטית, או צוות שגם משפיע משהו בנדיגה הכללית של הארגון. גם וגם, כל צוותים, כן. ויש לנו את הצוות של ההובלה, ויש לנו את הצוות של עושה הכשרות, ויש לנו את הצוות של סרט מדיה, ויש לנו צוותים שמביאים פעולות. כל אחד מזה צוותים, כל אחד מזה פועלים. בארגונים אתם אין צוות שעושה מדיה? כן, יש החלק הפנימי של הבצד ברוב הארגונים. דווקא זה נראה לי דומה ברוב הארגונים. אני לא אומר מה שכיוון את זה לא צריך לקרוא מפסק, אני אומר מה לדעתי עקרונות בחלק הטקטי, אני חשבתי שאתם פועלים אחרת, אצלכם. שיש צוותים כאילו טקטיים. גם בחלק הטקטי יש. שם אולי אין לדבר ארגונים אחרים. זה לדעתי ההבדל המהותי.
כן, אני פחות בא להגיד פה... אני רוצה להבין מה ההבדל בין הארגונים. לא, אמרת שתגיד, למה אני בחלק שיח ובחלק שיח? אני מנסה להגיד כרגע מה עובד לתנועות, אבל נדבר כרגע על בניית תנועות, דברים חשובים שיקרו בבניית תנועות, וחלק מאוד חשוב זה להגדיר, כאילו, מעבר לזה שיש צוותים, דבר מאוד חשוב זה להגדיר בעצם איך הצוותים פועלים. זה משהו שהרבה מאוד ארגונים לא מגדרים מאוד, הם צריכים לעתק את זה כמו לעשות. יש מנהל ופשוט כאילו מנהל עם נקודות, ואנחנו נעלים דיון ומי שצריך את חזק בסוף. הייתי בדיון לפני כמה חודשים של זום עם איזה 70 איש שפשוט ארצנו, ומישהו העלה איזה רעיון, ואז עוד כמה אנשים, עוד איזה 4-5 אנשים אמרו שזה רעיון טוב, ואז בסוף כאילו מישהו שבכל מיני בדיון, אבל טוב, נראה שיש פה די הסכמה על זה שזה הרעיון שהולכים עליו. יש 70 אנשים בזום, 5 אנשים דיברו. ככה אנחנו יודעים שזה, מי שפשוט צעק להתפרק את הדיון, מקבל את ההחלטה. והזום זה עוד המצב כוללני, כי אני חושב שהרבה תנועות שאתה אומר עליהם, אז יש את 5 או 10 אנשים באמצע, והם מצאו איזה 3 אנשים שהם מאוד סומכים עליהם בתחום הדוברות, ולקחו אותם להיות צוות תקשורת. זה שונה לגמרי מארגון עקרונית, ברמת מה יכול להיות שקורה במשנים כיוון, זה שונה לגמרי מזה שאתה יכול לצמוח מלמטה, להצטרף לתוך צוות תקשורת, כי אנשים אומרים שאתה מתאים לזה, לדחוף החוצה מישהו אחר כי אתה ועוד אנשים חושבים שלא, כאילו זה הרבה יותר, זה שיש משהו שנקרא צוות תקשורת, זה לא אומר שזה אותו דבר כמו המודל שהוא ניסה לתאר פה עם הסולם שאפשר לרדת ולעלות פה. וגם חשוב לי שכאילו משנים כיוון זו דוגמה אחת, אבל יש עוד הרבה מאוד ארגונים, נגיד עומדים ביחד דוגמה מעולה, מה שעושה את זה ממש טוב במשך כמה שנים, ושוב... כמה שנים? משנים? שנתיים. אחרי שלי בפרויקט. אז אנחנו, יש לנו מה להוכיח, אבל יש ארגונים אחרים. ושנים עומדים ביחד לפרק תקיני. וגם דרך עצמם. ודבר אחר שלנו היינו גם הם גודלים? אני לא הרגשתי שאנחנו גודלים. עומדים ביחד. אני לא יודע את הסטטיסטיקות, אבל מהצד זה נראה שזה... הכנס השלום, הענקי שהיה בירושלים, לפני ועידת השלום, חלק משמעותי מהכנס. וזה גלובלי, אני עם מחול ויש עכשיו... כן, יש עובדים? יש ענפים. כן? לא, אני שמחה, כי אני הרגשתי שהייתי במקום... יש לי פשוט עוד 5 דקות, ואני רוצה שנעשה את זה מצגת, אנחנו לקראת הסוף, ואז אפשר לפתוח את זה לאיזה דיון שרוצים. ונראה לי הדבר הכי חשוב בתנועת שטח, בתנועת הפנים, זה שבאמת ה-DNA הזה שהגדרנו אותו גם יופץ, וכולם ידעו מהו, וידעו איך שמקבלים החלטות, וידעו מה זה להיות כזה צוות, וידעו מה זה איך להיות, נגיד בפעולה לא אלימה, וזה מה שאנחנו עושים המון, עשינו את זה 30 מחשבות מה שקמנו, זה הכשרות, כאילו איך אנחנו מעבירים, מטמיעים את העקרונות, הערכים, איך אנחנו מטמיעים את כל הדבר הזה, בקרב בכלל בגלל עצמאות. זאת אומרת, רוב הפעילים שלנו באמת עברו אידיאל וכמו זהו, זה כאילו התוכן שאני מדבר עכשיו. לא היה לי זמן, אבל היה לי רעיון יכול לחזור אחד? מה? שקט אחד. על ההכשרות? כן. חשבתי שאולי אפשר לעשות תרגיל, אבל יש לנו כמה דקות. זה זמן של לנסות לקחת את המתודיקה של הנחיית דיון ולהגדיר אותי מראש, ואז לנהל דיון. לא נראה לי שבזמן הזה, אנחנו עושים גם הכשרות של מובילי צוותים, מתודות אנחנו מבינים אותם. מישהו. זהו, עכשיו יכולים לחזור לשאלות. שאלה קצת כיוון אחר, זה נורא פורמליסט, כאילו פורמליסט. לא, ונחשוב על זה, בסוף זה אנשים. איפה החלק, ואם יש חשיבות, החלק של ההיכרות האישית. כן, לא כל כך שמתי בזה, אבל ללא ספק בניית קהילה זה משהו מאוד חשוב. גם כאילו בדינמיקה הבין-אישית וגם כבר מתוך מנהיגות, ומנהיגות זה גם לראות אנשים ולהרגיש שאנשים מרגישים שדואגים להם ורואים אותם ובשביל הצרכים שלהם, וגם בעצם זה שאנחנו מדברים על לא מעט
יש עוד אינסוף דברים שאפשר לדבר בשעה, אבל כל המרכזי מבחינתי זה להבין שאנשים פועלים לא בגלל שיש להם כסף לבור, רציתי שלא כל מיני אנשים בערוץ 14 ויחשבו ככה, ולא בגלל שאידיאולוגית אנשים חושבים לא דבר נכון לעשות את זה, אנשים עושים דברים כי העשייה נותנת מדע מזרחים. ואם אנחנו לא נבין את זה, אנחנו בתור מאוד מחאה, זה מחשבה של אנשים פה בגלל אידיאולוגיה, ולכן הם יהיו מוכנים להקריב ולסבול גם בגלל שזה הדבר הנכון לעשות. ותנועות שפועלות ככה, מכיר הרבה מאוד תנועות של זכויות בעלי חיים, שזאת מנטליות שפעלה עליהן, והם התפרסו. והמטרה היא, כל המרכזים מבחינתי, זה להבין שגם מתקשר את זה. שמה? איזה צרכים. של איכות. בדיוק. אז יש תיאוריה פסיכולוגית אחרת שקוראים לה צורת ההכוונה העצמית, Self-Determination Theory, שאומר בעצם, מנסה לנתח למה לאנשים יש מוטיבציה לעשות דברים מסוימים. אז דרך אחת זה שכר ועונש, ומסתבר ששכר ועונש זה עיקרון מוטיבציה מאוד מאוד עלוב, כי הוא לא טוב לעשות דברים מורכבים. והדבר היותר הזה זה בעצם אנשים עושים דברים כי זה כסף, כי זה ניתן להם לאזרחים, והם מפרקים את זה לשלוש צרכים מהותיים, של איכות, אוטונומיה ומסוגלות. מה? משמעות? אתה מרגיש משמעותי שאתה... אז כן, זה יכול להיות, ובחלק מהתורה הזאת זה לא, כי נגיד אני כותב פאזל, למה אני כותב פאזל? אם עדיין אני חושב מסוגלות, לא בדקה. אני מרגיש שאני מצליח לעשות משהו, יש לי משימה שהיא מאתגרת במצב אחד, ובמצב שני היא נותן לי סיפוק לעשות. אוטונומיה, מה אמרת? שייכות, אוטונומיה ומסוגלות. שייכות במובן הרחב, גם כאילו שייכות לחברתך, בין אישי, גם שייכות לקבוצה, וגם שייכות לדינמיקה, שרואים אותי, אני מרגיש שתולדים לי, אני מרגיש שתולדים לי. והאוטונומיה זה שאני בוחר את הפעולות שלי. אני מראה את זה מאוד מהר, יש לי הרצאה שאתה מדבר על זה, אבל בגדול, כן, זה גם מה שמאוד מרכזי נראה לי בתנועות שירותות, שמצליחות להחזיק אנשים בעוד הרבה זמן, שמסתכלים על אנשים בתור אנשים בעלי צרכים ולא בתור יונים. שלילי את היום, כן. אז בדיוק הייתי בפגישה עם פעילה של בונות אלטרנטיבה, שאמרה די, עם 230, אף אחד לא זזה, אף אחד לא רוצה לעשות, אני פה היחידה שפועלת, וכשיצאתי משם, אז היא אמרה, אני אמשיך לעשות את מה שלי, אבל ישבתי לה 2.5 כדי שהיא תרגיש מה שהיא עושה, כן, ושבשטח שהיא פועלת, היא באמת יש לה אוטונומיה. אני ממושב ירדנה, ובונות אלטרנטיבה, ועובדים יחד גם, ודמוקרטים גם. פקדתי לזה, תורמת לאור, ועובדת לזה. הם מאוד, סוף סוף מישהו יודע איפה מושב ירדנה. איש 90? איש 90, בית שאן, יפה. כן. כן. לא עכשיו לזה? מוריד את זה. כן. עכשיו, אבל תגידי כולם לא ללכת אחרי האוכל, להישאר עוד פעם מאחור. אוקיי. יש. אבל רק איפה שנשאר. הקינוח הוא בסוף. אני רוצה לדעת מי אתה חושב, למה אתה חושב, ומי, מה עשה נכון או לא נכון, אמרת, אני, כאילו, לגבי המחאה. הייתי נכנסתי לשקופית הזאת, כן? זה נראה לי... שהרוב זה ככה, כן, נגיד, חושבים על ארצנו, או כוח קפלן, למשל, בקלאסי היה את זה, בכל אחד 23. אני חושב שהיה דברים טובים, שעצם זה של בוחר על מחר דבר. עשינו פה סיטואציה, שאנחנו הרבה מאוד אנשים ידעו איך להשיג בעיטה ואיך בקשר עם המארגנים, ועשינו הרבה דעת על הרבה מאוד אנשים, אבל לא נתנו לאנשים דרך לעשות יותר מאשר רק להגיע למחש. כן? אין לא מצאנו דרך. אפשר להגיע עם חולצה, לקח חולצה, ולצטרף למעגל הגדול. ואני חושב שיש הרבה אנשים שזה יותר טוב. אני לא מאוד כאילו מכיר איך זה הולך מבפנים, אבל מהצד נראה שזה כן מצליח. זאת הדרך היא קהילות, אני מנהלת קהילות בצפון, של קהילות, זה הרעיון. מאמן, נראה לי אחד מהארגונים שמצליח. ואני באה בתחום של פינוי קהילה, וזה מאוד קשה, נגיד הפעילות שהן שומעות את המילה קהילה, שאת מובילה, ואז היא שומעת את המילה קהילה, היא מרגישה ששמתי לה משקולת על הכתפיים.
ואז אני אומרת לה, לא, תתני לכל אחת לעשות את מה שמעניין אותה. ואז יהיו לך פעילות, תתחי דברים קטנים, זה לא חייב להיות עכשיו. לא כל צריך להיות מחאה שעולים לקפלן, בטח לא בענייני נשים, שנרמסות פה. כי אבל צריכים אלטרנטיבה זה ארגון שלא נולד לכאורה לא פוליטי. תפעלי שם. לא, אבל זה משנה, לאחרונה ממש הצליחו להיכנס. זה הרעיון של המשושה. כדי להקים משושה שהוא הקהילה, כל משולש צריך להיות מבחינה ערכית, לא מבחינת משקל מי עושה מה, אלא מי עושה הכי טוב בתחום ישראל, הוא עושה אותו, ואז נכנס בתוך משושה כמשולש עצמאי, שששת המשולשים שמשלמים, הם צריכים לבנות אני אסיים להגיד שגם יש לנו הכשרות, יש לנו הכשרות MBDA שלנו שאני מאוד אהב בהם והמליץ עליהם, אז מי שמעניין אותו יצטרף, השנה הבאה בתל אביב תהיה ב3 ביוני, עוד שבועיים חודשה, ומה שנסתכל לכם. זה הכשרות כזה שיותר דגש על בעצם גם תיאוריית השינוי שלנו, נעזור שמה לחבר, יותר הפן האסטרטגי שלא כל כך דיברתי אותו עכשיו, וגם כאילו אימונים של כל מיני סיטואציות. גם עכשיו אנחנו חברתית, שהוא בא ומדבר על מה קורה נגיד במעצר, ואיך להתמודד במעצר, ומה הסיבות שאנחנו מסכימים וכאלה, ואיך נמנעים מה שאפשר מזה. ומתרגלים סיטואציות בשטח, מתרגלים, שוטרים, מפגינים, וזה מאוד עוזר לאנשים. זה 3 שעות. לא הייתי. האחד שמשנים כיוון, אני חייב להגיד שאני כאן אחרי כל הארגונים וכיוון אולי הכי מרשימים מכולם, אותי, כארגון סיבוב קראו לכם הרבה חולצות. הרבה חולצות טובות בציור שלנו.